שלום, אנחנו עומדים לקראת יום ירושלים, היום שבו אנחנו חוגגים את חזרתו של עם ישראל לירושלים, עם ישראל הריבוני, עצמאי. אנחנו יודעים שהרבנות תקנה את יום ירושלים כיום חג, ואנחנו ננסה טיפה לעמוד על מה באמת התוכן של יום ירושלים, למה בעצם הוא חג בפני עצמו. הרי יש לנו כבר את יום העצמאות. יום העצמאות כבר זה חגיגה על זה שאנחנו ניצחנו במלחמה, כבשנו את ארץ ישראל, הכנו ריבונות. טוב, היה מקום להגיד ששת הימים, היה עוד ניסים ועוד מלחמות, אבל אנחנו ביום ירושלים לא חוגגים את ניצחון המלחמות, כי זה חוזר ליום העצמאות. אנחנו גם לא חוגגים את סיפוח הגולן ויהודה ושומרון ועוד החלת ריבונות על מקומות חדשים בארץ. אנחנו חוגגים רק את ההגעה של מדינת ישראל הריבונית על ירושלים. אז אנחנו צריכים להבין מה באמת מיוחד ביום הזה, וגם האם אין סתירה בלציין גם את יום ירושלים וגם את תשעה באב. כי לכאורה בוא נחליט, או שירושלים חרבה או שירושלים בנויה. אנחנו נתחיל דבר ראשון להבין מה הקשר בין עם ישראל לבין ירושלים. לפני 100 שנה בערך עומד תלמיד חכם גדול בגרמניה וכותב לעצמו חידושי תורה. ובין החידושים שלו הוא כותב ככה. למרות שעכשיו, אני אומר במילים שלי, זה לא בדיוק ככה הוא נאמר, למרות שאנחנו היום במצב יחסית טוב ושקט ונחמד, בקרוב, או כלומר בתקופה הקרובה, תבוא רוח סער וסופה ותעקור את היהודים מכאן. משפט קשה מאוד. והשאלה הגדולה היא איך הוא ידע. איך הוא ידע שלמרות שהוא נמצא יחסית בימים של שקט ושלווה, שהם לא יערכו עוד הרבה זמן. 700 שנה קודם לכן עמד יהודי אחר וכתב שמארץ גרמניה, מהאזור הזה, יצאו הרבה מאוד צרות לעם ישראל. ושוב אנחנו שואלים, איך הוא ידע 700 שנה קודם שבאמת כך זה יהיה? התשובה לכך נמצאת אולי בגמרא בגיטין. הגמרא בגיטין מספרת על שלושה אמוראים, על רב מניומי בר חילקיה ורב חילקיה בר טובה ורב הונא בר חייא, שהיו מטיילים מדי פעם לדרום למצרים והיו עוברים ליד כפר סחניה. טוב, פעם אחת הם עברו וראו אותו שלם, כפר של יהודים, בנוי שלם. שנה אחר כך הם עברו וראו שהכפר חרב לחלוטין, אבן על אבן לא נשארה. טוב, אז הם שאלו מה היו מעשיהם, כלומר מה הם עשו עד כדי כך חמור שפשוט הכפר הוחרב לחלוטין, הם הבינו שיש פה השגחה משמיים, זה לא סתם קורה דבר כזה. טוב, היינו מצפים לעבירות חמורות, ופתאום יש הפתעה. אומרת הגמרא, הם היו צדיקים, חבל על הזמן. הם היו כל כך צדיקים, שכשהם למשל פעם מישהו חטא שם, ומיד הכסף בשוק עלה. וכשאמרו שהמחירים פתאום מאמירים, הם מיד ידעו שמישהו חטא. מצאו מי שחטא, הענישו אותו, ואופ, המחירים מיד ירדו. כבר, אתם יודעים איזה רמת צדיקות היה שם, שממש ברגע שמישהו אחד חוטא, מיד זה מתחיל להשפיע על החיים הגשמיים שם. אז עכשיו חוזרת השאלה בכל תוקף. אם בכל זאת הם היו כל כך צדיקים, מה החטא שהם חטאו שמחמתו הכפר נחרב? עכשיו צריך לציין שאנחנו לא מחפשים פה עכשיו חטא קטן, או חטא מסוים, או חטא... אתם יודעים, בסוף יש תרג מצוות, אף פעם אנחנו לא אומרים שאם אדם עובר עבירה אחת, זה מבטל ומוחק את כל המצוות האחרות, נכון? הקדוש ברוך הוא דן עבירות מול מצוות. אם יש עבירה בכל זאת, שכל התורה והמצוות שלהם לא הועילו להם, כנראה שזו עבירה שהיא שומטת את הקרקע מהכל. היא, אוקיי, זה כמו האדם פשוט קורט את הענף שהוא יושב עליו, וכבר לא יעזור לו כל התורה והמצוות ומעשים טובים. טוב, אז שואלת הגמרא, אם הם היו כל כך צדיקים, מה הם חטאו? אומרת הגמרא, שלא יתאבלו על ירושלים. לא יודע, לא ראיתי שיש מצווה מדאורייתא להתאבל על ירושלים. יש כמה הנהגות מדרבנן? מה, זה כל כך חמור מהכל? אלא שכנראה יש פה משהו מאוד מאוד עמוק. שהקשר לירושלים, של עם ישראל וירושלים, הוא קשר של להיות או לחדול. כלומר, אנחנו עוד מעט נפרט את זה, אני רק אומר את הכותרת. אם עם ישראל קשור לירושלים, אם ירושלים בנויה, הוא קשור בתור זה שהיא מרכז החיים שלו, והיא מחרבה, אז זה מתבטא באבלות על ירושלים. אם עם ישראל קשור לירושלים, אז יש לו בעצם זכות הקיום. אבל אם עם ישראל בעצם מנתק את עצמו מירושלים, פשוט
זה כמו חולה שיקבל המון תרופות והוא רק מנתק את עצמו ממכונת הנשמה. זה הכל. אבל כל התרופות לא יעזרו כי הוא ניתק את עצמו ממכונת הנשמה. והאמת היא שזה מה שקרה גם באותם מקומות שציינו. לפני 100 שנה עומד אדם בשם, מי שכתב את פירוש המשך חוכמה, והוא כותב, הוא כותב כך. הרב מאיר שמחה הכהן מדווינסק, ובפירוש על משך חוכמה, אני אגיד בקצרה, מי שרוצה להסתכל זה בויקרא כ"ו מ"ד, הוא כותב שכשיהודים יושבים בגלות וחושבים שזה מקומם, אז יבוא רוח שר חזקה ויזכיר לכל יהודי, שאתה יהודי ואתה לא יכול להתבולל באומות העולם, ואז הוא מכוון לבני דורו. הוא אומר שבני דורו חושבים כי ברלין היא ירושלים, ואז יהיה רוח שר יעקור אותו מגזעו. כלומר, אולי הנביא, הוא פשוט ידע את מה שהגמרא בגיטין אומרת, שכשיהודים, אנחנו לא מסבירים למה זה, אני רק אומר, זה העיקרון. כשקיבוץ של יהודים חושב, מנתק את עצמו מירושלים, מה שאיפה לגור בה או לחזור אליה או לבנות אותה, בזה הרגע הוא איבד את זכות הקיום שלה. אומר, מובא בספר עם הבנים שמחה של הרב שלמה טייכטל, כידוע היה מתנגד מאוד גדול לציונות, שבזמן השואה הוא עשה תשובה גדולה, וכתב ספר שלם בעד הציונות עם אלף ממש, עשרות, עשרות רבות של מקורות, הכל מהזיכרון. ואחד הדברים שהוא כותב בספר מאוד מעניין, הוא כותב בשם, שהסמה כתב, בשם מעשה ניסים לרבי אליעזר מגרמזיה, אנחנו מדברים כרגע על ימי הביניים, מה ששכיחים גזירות בקהילת קודש ורמייז יותר משאר קהילות ומדינות. ככה כותב רבי אליעזר מגרמזיה, שם היה מסעות צלב מאוד קשים, אנחנו מדברים על תקופת 1100, 1200, 1300. בגלל שבבית ראשון, אחרי חורבן בית ראשון, התיישבו יהודים בקהילת קודש ורמייז, ואחר כלות 70 שנות גלות בבל, חזרו הגולים לירושלים ולארץ ישראל, ואלה שהיו בוורמייז לא חזרו. וכתבו להם אנשי ירושלים, בואו נשב בארץ ישראל, בואו נשב בירושלים. והם ענו להם, שבו אתם בירושלים הגדולה, ואנחנו נשב בירושלים הקטנה. אומר רבי אליעזר, בגלל שכל היישוב היהודים בגרמניה ובוורמייזיה, הכל יושב על ההתנקרות לירושלים, כן? על הניתוק משם, על זה שאנחנו לא צריכים את ירושלים הגדולה, פה זה ירושלים, ממילא הוא אומר, מכאן יש שכיחים גזרות. ואחרי זה אסמה בתקופה יותר מאוחרת מביא אותו כדי להצדיק את מה שקורה באמת באירופה. לא בדיוק להצדיק, אלא כוונה להבין למה שם הרעה הכי גדולה לעם ישראל. וזה לא בכדי שהם הבנים שמחה כותב את זה, כי כשהוא נמצא בשואה הוא אומר וואלה, ככה זה. כשעם ישראל מתנתק מירושלים, הוא באמת מאבד את זכות הקיום שלו. למה באמת זה קרה? עד עכשיו הבנו רק את העיקרון. בלי ירושלים אין חיים, אבל בוא נבין למה. מה תפקיד ירושלים בעצם בזמן שהייתה בנויה? כגון בימי דוד ושלמה, בעצם ירושלים זה לב החיים של האומה הישראלית. שם מתרכזים הכהונה, המשפט, המלוכה, כן? כל נביא שלא התפרש שם עירו, אז הוא בעצם בא מירושלים. זה בעצם המרכז הרוחני של עם ישראל. כל תמצית החיים הישראלית של האומה הישראלית בעצם מופיעה בצורה מרוכזת ועוצמתית בירושלים. משם מתפשטת מעגל ראשון בארץ ישראל, ומשם היא גם משפיעה על כל העולם כולו. כל הייעוד האלוקי, כן? שבכלל לשמוע נברא העולם, שלשמוע עם ישראל יצא ממצרים, הכל זה בשביל חזון ירושלים. כן? שם יש את השראת השכינה, שם יש ענייני הקודש והמקדש. כלומר, במילים אחרות, ירושלים היא ביטול לתכלית. תכלית הבריאה, תכלית עם ישראל, תכלית הכל. שמה לשם הכל חותר. זה לא סתם שמכל העולם מתפללים לכיוון ירושלים. כי איפה שאדם לא נמצא, באיזה שאיפות שאין לו, שהן חלקיות ומקומיות, הן תמיד חלק במארג הגדול הזה שחותר לשלמות שתופיע בירושלים. וכל זוג שמתחתן, שם את ירושלים על ראש שמחתו, כן? אותו עניין שכי כל שלמות, כל איזה תיקון, כל בניין, זה חלק מאותה שלמות אדירה שמופיעה בירושלים, כמובן כשעם ישראל נמצא ובית המקדש בתוכה. ולכן כשירושלים בנויה, אבל גם היא ביטוי שיא לכל תכלית החיים, אבל תכלית החיים גם לא נגמרת בזה. גם ירושלים של דוד ושלמה עדיין יש לה עוד לאן לשאוף, כי המהפך, תהליך ההתעלות של העולם, הוא לא נפסק בשום רגע.
וירושלים לכן היא גם מבטאת עוד מדרגות של תיקון שלא היו עד אז. למשל, הנביא ישעיהו בפרק ב' פסוקים א' עד ה', הדבר שחזה ישעיהו בן אמוץ על יהודה וירושלים, והיה באחרית הימים נכון יאר בית השם בראש הערים, לעתיד לבוא כשבית המקדש ייבנה, הלכו עמים רבים ואמרו לכו ונעלה אל הר השם אל בית עולי יעקב ובדילוגים, כי מציון תצא תורה דבר השם בירושלים. ומה יקרה שמציון יוצא תורה? מה המשמעות האוניברסלית של זה? משמעות היא וחיתתו חרבותם לעתים וחניתותיהם למזמרות לא יסגו על גו חרב. למה לא יסגו על גו חרב? כי הצדדים הרעים באישיות יתוקנו. המקומות הרעים, הקנאה, התחרות, השנאה שקיימים בין העמים, הם יתוקנו. העמים יתרגלו להסתכל כל אחד על השני בעין טובה. פתאום יהיה איזה מבט שכל העמים הם בעצם עם אחד גדול, שלכל עם יש את האיבר שלו כמו בגוף. מה, מישהו בגוף שמע על יד ששונאת את הרגל, ששונאת את האף? זה לא הגיוני, נכון? באותה מידה גם לא הגיוני שהעמים ישנאו אחד את השני, אבל בפועל זה קורה. עכשיו, גם בימי דוד ושלמות לא הגענו לייעוד הזה. אז אם כן, גם המדרגות הכל כך עליונות האלה, של גר זאבים כבש, וכל מדרגות התיקון הכי גדולות, תמיד בסוף זה קשור לירושלים. זה המוקד שממנו, כביכול, אם נעשה פה איזו דוגמה גשמית רגע, הקדוש ברוך הוא תופס את המציאות וממנה לאט לאט מלא אותה. ומי שמופקד על ירושלים ועל כל הדבר הזה, מבחינת אורח החיים שלו, זה בעצם האומה הישראלית. ולכן ירושלים לא רק מהווה צי, היא גם תמיד חזון עתידי שאליו אנחנו שואפים. מה קורה בזמן חורבן? הרי בסופו של דבר אנחנו יודעים שעם ישראל לא הצליח לעמוד במשימה, ויצא לגלות ארוכה כמובן לשם תיקון, אבל בסופו של דבר המדינה נחרבה, המקדש נחרב, המדינה נחרבה, לא נשאר אבן על אבן. מה עושים עכשיו? איך אנחנו מתייחסים לחורבן? אז באמת, גם שהכל נחרב, נשאלת שאלה, האם אנחנו מתייאשים כמו שהרבה התייאשו? הרבה כתות פרשו מעם ישראל כתוצאה מחורבן הבית, בעיקר השני, מתייאשים האידיאל האלוקי ועוזבים אותו. זהו, עוברים לתרבות אחרת, לעולם ערכים אחר, למקומות אחרים. אבל עם ישראל יודע שכל הקיום שלו זה בשביל זה. ותחת ירושלים הבנויה שאנחנו עולים אליה, אז יש את ירושלים שאנחנו מתאבלים עליה. כי אבלות, מה זה אבלות? אבלות זה דבר שהוא חסר. המהר"ל כותב שאבל זה אדם שחסר לו מישהו. משהו לא קיים. החיים לא אותו דבר. עכשיו, הגמרא אומרת שחזקה שהמת משתכח 12 חודש מן הלב. לכן, גם אדם שנפטר לו אבא ואמא עלינו, הוא מתאבל עד 12 חודש בלבד. אחרי זה כבר די. עכשיו, מה זאת אומרת המת משתכח מהלב? מה, יש מישהו ששוכח אבא או אמא כל החיים? או כמובן קרובים אחרים? זה לא הכוונה שהוא שוכח, אלא הכוונה, נפתח פה איזה פתח פער בחיים, איזה כמו פצע פתוח, והוא נסתם. החיים ממשיכים, יש איזו השלמה. כשאדם מפסיק להתאבל, הכוונה זה לא שההורה שלו לא חסר לו, אלא הכוונה, הוא ישלים עם זה שההורה שלו נפטר. זהו, הוא לא יחזור, הוא לא ידפוק בדלת. זהו, נגמר הסיפור. הקושי ממשיך, הצער ממשיך, הגעגוע ממשיך, אבל יש פה השלמה. כשאדם לא מתאבל, הוא עוד לא ישלים עם זה. הוא עוד לא שלם עם הדבר הזה. כשעם ישראל מתאבל על ירושלים, מה המשמעות של זה? אנחנו לא משלמים עם אובדנה של ירושלים. אנחנו לא משלמים עם זה שירושלים לא קיימת, כי תחזור. כן, הרי זה ההבדל למשל בין, מה ההבדל בין אדם? לא עלינו ממש. יש הורים שהבן שלהם נהרג בצבא, ויש הורים שהבן שלהם נעדר מהצבא. נעדר זה הרבה יותר קשה. כי 20 שנה ואתה עדיין לא יודע מה איתו. זה נשאר פתוח, זה פתח שלא יכול להסתיים, כי אתה לא יודע מה קורה. לכן, אם אנחנו מתאבלים על ירושלים, המשמעות היא שאנחנו לא מקבלים את החיסרון שלה, ואנחנו מאמינים באמונה גמורה שהיא תהיה, ואנחנו נעשה הכל כדי שהיא תהיה. אבל אם מישהו לא מתאבל על ירושלים, כמו אנשי כפר סחניה, הוא בעצם מתייאש מהגאולה, הוא מתייאש מכל הייעוד האלוקי שמעם ישראל. אז אם מתייאש את המיעוד האלוקי של עם ישראל, אז כבר אין תכלית לעם ישראל. אז אם אין תכלית, אז אין לך זכות קיום. אם אין לך זכות קיום, אז אתה פשוט לא נמצא פה. ולכן גם הרמשך חוכמה ידע שזה מה שיקרה. אם ברלין תהיה ירושלים, יהודים לא יהיו פה. כי זה לא יכול להיות. אסור לנו להתייאש מירושלים ולהפסיק את ההתאבלות עליה. ולכן, עם כל הקושי בגלות, יהודים תמיד תמיד העמידו את חזון ירושלים לנגד עיניהם. ומה שנקרא, ותחת השכחה הופיע הזיכרון. כל הזמן, בכל מיני הקשרים,
אנחנו רואים את זה כבר בגלות של בית ראשון. כשהיהודים הלכו לבבל, מובא לתהילים קל"ז, על נהרות בבל, שם ישבנו גם בכינו וזוכינו את ציון. זה בעצם ההתמודדות הראשונה שהייתה, אומנם זה 70 שנה גלות, זה יותר קל אולי מ-2000 שנות גלות, אבל עדיין, אין את ירושלים, מה עכשיו קורה? ופה עם ישראל אומר, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני. תדבק לשוני לחיקי אם לא אזכרכי, אם לא אלה את ירושלים על ראש שמחתי. כלומר, כבר לגולה בבל היה ברור, שכשאין את ירושלים, יש את האבלות על ירושלים. אם אשכחך ירושלים, כלומר, זה השכחה מול הזיכרון. אם אנחנו נשכח, לא במובן שאני לא זוכר שיש את ירושלים, במובן שהיא לא התכלית, אני לא עושה הכל כדי שזה, אני מצפה לזה, אז תדבק לשוני לחיקי, אין לך זכות קיום, אתה פשוט לא קיים פה יותר. ולכן אנחנו מעלים את ירושלים על ראש שמחתנו. ואותו דבר קרה בחורבן בית שני. כתוצאה מהחורבן, מהר מאוד עם ישראל התחיל לעגן את זיכרון ירושלים בחיים שלו. איפה אנחנו באמת זוכרים את ירושלים? זה מתחיל בשלוש תפילות ביום שאנחנו מתפללים ורוצים את זה. זה בברכת המזון, זה במוספי החגים, זה מנהגים שונים של זכר לחורבן, כן? שבירת הכוס, אפר מקלה לחתנים, המעלמה בתוך הבית, בהרבה, יש רגעי שמחה, אם זה בחופה, אנחנו אומרים את אם אשכחך ירושלים, יש מנהגים שבברית מילה אומרים אם אשכחך ירושלים, היו צדיקים שעשו תיקון חצות, היו כאלה שבאו לארץ ישראל להתפלל, המון פייטנים ומשוררים מתקופת חז"ל וגם הראשונים, רבי יהודה הלוי ועוד, שממש הביאו געגועים עזים בירושלים, וכמובן, כמובן, זה ימי החורבן, ארבעת הצומות, שזה ג' בתשרי, עשרה בטבת, יוזיים בתמות ותשעה באב, זה בעצם ימים שהאומה הישראלית במשך דורות עוצרת מלכת ומבררת לעצמה ומרגישה, והשיא כמובן זה תשעה באב, אנחנו אבלים, זה לא יומן. אבל עדיין יושב אחרי 2000 שנה, יושב על הרצפה, כי הוא אבל. הרי מי אבל? אבל זה מי שכרגע מת לא מת, הוא כרגע בסערת רגשות, כן? נפער לו חור בחיים, ואומה שלמה יושבת על הרצפה, כי יש לחור בחיים, כי אם אין את ירושלים, אז באמת אין טעם לחיות, ואין לחיינו משמעות. אז אם כן הבנו שכמה דברים. דבר ראשון, שהקשר לירושלים הוא קשר הכרחי. בלי שאנחנו מצפים לירושלים, אין לנו קיום. למה זה ככה? כי כל תכלית חיינו, בסוגריים, ותכלית החיים כולה, ותכלית הבריאה כולה, בעצם מתמתת בירושלים הבנויה. ולכן זה כל ענייננו בעולם. אז אם יש את ירושלים, אז אנחנו עולים לרגל, ומעלים קורבנות, ונדבות, וכל מה שיש. ואם אין את ירושלים, אז לפחות אנחנו לא משלימים עם העובדה שאין את ירושלים, ואנחנו אבלים עליה. ברוך השם, הגלות לא נמשכת לנצח. ובשלב מסוים מתחילה התעוררות בעם ישראל, לחזור לחיים בארץ ישראל, כן? אנחנו מזהים, נוהגים לזהות את הסממן הראשוני, כן, בזה שרבי יוסף קארו בעצם עולה לארץ יחד עם עוד כמה מגורשי צפת שבעצם מבינים שעכשיו, כן, וכמו העדות שהשל"ה הקדוש כותב בשם רבי שלמה אלקבץ שהיה עם רבי יוסף קארו בחוץ לארץ ורבי יוסף קארו ממש קיבל רוח הקודש שאמר לו תעלה לארץ כי לא כל העדים שבועות והם עולים לארץ בגלל זה כדי, כי בעצם זה תחילת הגאולה ורבי שלמה אלקבץ כותב את הפיוט לך דודי. מי ששם לב לך דודי כולו זה פסוקי נחמה של ישעיהו. אורי אורי, תוררי, תוררי, כבוד השם עלייך נגלה. כל השיר הזה זה בעצם פיוט שכולו נבואות הגאולה של ישעיהו על בניין ירושלים. עכשיו, למה רבי שלמה אלקבץ במאה ה-15 פתאום נזכר לשיר את שירי ישעיהו, את הנבואות של ישעיהו? כי הוא מבין שזה מתחיל להיות רלוונטי. זה מתחיל, ולא סתם שהם היו מקובלים, כי הם חשו את המגמות הנסתרות שכרגע לא היה להם הרבה מאוד ביטוי, אבל מהר מאוד הביטויים הגלויים התחילו להגיע. וזה בדרך עליות תלמידי הגר"א ותלמידי הבעל שם טוב, ואחרי זה בשלב יותר מאוחר בכלל, תהליך הציונות מקיף את הכל, עד שהגענו לרגע המיוחל והקדוש של יום העצמאות והקמת המדינה. אז בעצם עם ישראל ממש חוזר לארצו ולחיים ריבוניים בארץ ישראל. נפלא. אבל עדיין לא מספיק ברור מה בדיוק תכלית המדינה הזאת. כי ביום העצמאות אנחנו חוגגים את הגוף הישראלי. אבל מהו? מה המשמעות שלו? זה כמו שתינוק נולד, ההורים מאוד שמחים, אבל עדיין יש שאלות. כבר, הוא יהיה חכם, הוא יהיה מבריק, הוא יהיה מצחיק, הוא יהיה שקט יותר, הוא יהיה מופנם, הוא יהיה חברתי. איש על הדעת, זה, לא רואים את זה. כן? אז גם שמדינה נולדה ושעם ישראל פיזית נולד, עדיין לא ברור לנו
לאן מתקדם התהליך הזה, לאן הוא הולך? אולי זה רק מקלט בטוח, קרש הצלה, איפה שאולי נניח את הרגל, לפחות מקום שיהיה לנו בו ביטחון. מה זה? מה הגוף הזה? מה עניינו? ואז אחרי 19 שנה זה מגיע. אחרי 19 שנה, כמו שילד פתאום מתחיל לדבר, וכבר בגיל 2-3 פתאום אתה קולט שהוא חכם, מבריק, או איטי יותר, או מהיר יותר, פתאום זה מגיע. ומדינת ישראל כובשת את ירושלים, ונגמר הדיון. אנחנו יודעים בדיוק מה זה הילד הזה עכשיו. אנחנו בדיוק יודעים מה האופי שלו, זה אופי של, זה אותה מדינה, זה אותו עם ישראל שיצא ממצרים. הנה, עכשיו זה כבר גלוי. לא שלא ידענו את זה קודם, אבל בעצם פה נפגשים את זה בצורה מוחשת. מה ההבדל בין להקים את תל אביב לבין לחזור לירושלים? כשאדם מגיע לתל אביב, יש חול, אין כלום. יש פה כאילו התחלה מחדש. אני רוצה פה בית, אני רוצה פה מגדל, אני רוצה פה מלון. כשבונים את תל אביב, בונים חולות ים, נכון? כמו שאנחנו יודעים. אבל כשמדינת ישראל מגיעה לירושלים, אין חולות בירושלים. יש חוות של היסטוריה שאתה לא יכול להתעלם מהן. הן אומרות לך הכל בפנים, הן אומרות לך, בוא, הנה, אנחנו יודעים, הנה, אתה רואה, פה זה שכבת דוד המלך, פה זה שלמה, פה בית מקדש, הראשון, השני, הכל נמצא פה. אתה, כאילו, זה כמו איזה, כן, היסודות כבר קיימים, בוא תבנה מכאן ואילך, בוא תמשיך את המגמה שדוד המלך התחיל. ולכן גם המשבר של הפוסט-ציונות התחיל בדיוק בנקודה הזאת. במלחמת ששת הימים, אתה כבר, אין איזה אווירה כללית, טוב, כולם שמחים בדי שיש מדינה, כי לא יודעים בדיוק מה היא. כשזה מגיע לירושלים, זה יתברר, ומי שלא מתאים לו, עשה פרסה. בדיוק מהסיבה הזאת. כי פה כבר אנחנו מבינים, הבנו מה, כן, מה האופי של העד הזה. אנחנו מבינים לאן בעצם הדברים הולכים. פעם שמעתי מהרב יעקב לבנון באחד השיעורים על יום ירושלים, שהוא אמר, המתבונן במדינת ישראל לאחר ששת הימים, לא יכול שלא לראות את התנ״ך ונבואותיו לנגד עיניו. הרי זה דיברו הנביאים, אותו ישעיהו, ירמיהו, עוד ישבו זקנים וזקנות בירושלים, בואו נעמל זקנים שם. הם יושבים בכל הגדים הציבוריים, הנה זה קורה. רגע, לא בטוח שכל אחד רוצה את זה, לא ככה שכל אחד, מה, באמת? זה מה שקורה? מה, עוד מה, תגיד שגם בית מקדש הולך להיות בדרך? אופ, זה כבר לא בטוח שכולם רוצים. כמובן שזה משבר, אבל שהוא בסופו של דבר יוליד באיתנו הרבה יותר מודעות והבנה לקראת מה אנחנו הולכים. גם הרב טאו באחד השיעורים על יום עצמאות אמר, שיום ירושלים מציין את הגעתה של הציונות החילונית, הכוונה של חול, זאת שרק באה לדאוג לביטחון הקיומי הפיזי, לירושלים הקדושה, ומרגע זה מתחיל בירור המגמה. אז אם בעצם אנחנו ננסה לסכם, יום ירושלים זה בעצם יום, הוא שונה מיום העצמאות. יום העצמאות אנחנו שמחים על הולדת הגוף, וביום ירושלים אנחנו מתוודעים למגמה שלו, לאופי שלו, לנשמה שלו, ואנחנו מבינים בדיוק מה תפקידו ומה תכליתו של אותו הגוף. חז"ל אומר שכשאדם עולה לשמיים, אחת השאלות ששואלים אותו, ציפית לישועה. ציפית לישועה. מסבירים המפרשים, האם ציפית להתממשות דברי הנביאים בחייך? Okay? כלומר, היית מחובר למגמות? לא משנה איפה אתה חיית בגלובוס, לא משנה באיזה דור. כל יהודי צריך לצפות לישועה, קרי, לשים את מגמת כל המציאות לקראת הישועה. אתה ציפית או לא ציפית? התאבלת לירושלים או לא התאבלת לירושלים? עכשיו, אנחנו ברוך השם, בוא נגיד ככה, להתאבל, עדיין יש לנו מימד של אבלות על בית המקדש. זה לא השתנה כי עדיין אין לנו. וזה גם התשובה למה יש לנו עדיין את אישה באב, כי אם זה שיש לנו את ירושלים, אין לנו עדיין את בית המקדש, התהליך לא חסר. אבל יחד עם זאת, אנחנו ודאי שמחים על זה שאנחנו כבר לא מתאבלים על ירושלים, כי ירושלים כבר אצלנו. היא חזרה, היא חיה, הנהדר חזר הביתה. זה נמצא פה, אנחנו שמה. ואנחנו רוצים להצטרף ולחשוף, ולשים את ירושלים על ראש שמחתנו. לא רק שמתחתנים. ראש שמחתנו של כל החיים הלאומיים שלנו. זה בעצם ירושלים. אנחנו היום לא רק מצפים לישועה, אלא חיים את הציפייה עצמה. מתחילים בפועל לחיות ולהקים פה מדינה שבעצם היא המשך של יציאת מצרים, ובכלל היא הולכת למשוך את כל העולם כולו. כמו שאמרנו, ירושלים זה עוד חזון, לא עוד הרבה מאוד עתיד שלם וגדול. טוב, אלא מה? לא כולם עדיין שם היום בצערנו.
ולכן מי שבאמת מחובר לירושלים, צריך לחבר אנשים נוספים לירושלים. כי ירושלים תיבנה לפי השאלה כמה אנחנו כעם נרצה אותה. ואסור שכל הגעגועים הרבים לירושלים, ואם יש ככה ירושלים, וכן, כל הדורות הרבים שאנשים נשאו את שם של ירושלים, ופתאום מגיעים להם ירושלים, ואף אחד לא מגיע. חוץ מכמה דתיים שרוקדים שם עם דגלים, מסתכל שמאלה, ימינה, איפה כולם נעלמו? איפה כל החבר'ה שהיו ביום העצמאות, במנגל, לא היה מקום על שום דשא. איפה הכל נעלם? כי ביום העצמאות שאנחנו עסוקים בגוף הלאומי, כולם מיישרים קו, כולם, מי לא שמח. אבל זה שהמשמעות של המדינה זה ירושלים, עם כל המשמעויות שלה, אופופופ, לא כל אחד בהכרח שותף, עזוב, אתה יודע מה, בוא, תן לי להישאר בעבודה, אני עסוק היום. ולכן אנחנו, מי שמחובר לירושלים, צריך גם לנסות, חוץ מזה שקודם כל זה עצמו דבר חשוב, שיש באומה כוחות שמחוברים לירושלים ולתכלית שלה, צריך כמה שיותר לנסות לשבח את ירושלים, כן? כמה שיותר לחבר אנשים נוספים אליה. כמו שהכוזרי אומר, ובזה נסיים, סוף סוף הכוזרי אומר ככה, גם מי שמעורר בלב בני האדם אהבה למקום הקדוש הזה, ראוי לשכר בלא ספק, והוא מקרב את בו תקוותנו. כמו שנאמר, אתה תקום תרחם ציון, כעת לחננה קיווה מועד, מתי הקדוש ברוך הוא ירחם ציון? מתי הוא יחננה? כי רצו עבדיך את אבניה, ואת עפרה יחוננו. כלומר, כשעם ישראל ירצה את ירושלים, ירצה את אבניה, ירצה את עפרה, כלומר, שיקום לתחייה, שיבנה, זה מה שיקרה. הוא אומר הכוזרי, זאת אומרת, ירושלים לא תיבנה, כי משתוקקו אליה בני ישראל תכלית שוקה, עד אשר יכוננו את אבניה ואת עפרה. באמת ביום ירושלים היה התפרצות רגשית אדירה, ורוב האומה, רוב מוחלט, התרגשו מההגעה באמת לירושלים. אבל מה זכה לקצת נסיגה אצל האנשים שלא בדיוק ברור להם מה עושים עם זה? ולכן חשוב מאוד שבאומה היו כוחות, קודם כל שהם משתוקקים לירושלים, והם רק שמחים וחוגגים, ומודים לקודש ברוך הוא על זה, ומבינים שיש פה ממש מדרגה נוספת בגאולתם של ישראל. ויחד עם זאת, אנחנו צריכים להשתדל הרבה להעלות את ירושלים על שמחתנו הלאומית ולעורר בלב בני האדם אהבה למקום הקדוש הזה. חג שמח.